עמנואל קמחי היה בעברו כוכב של עולם הרפואה בארץ, שבעצם היה מנתח מספר אחד בארץ, ואז כנראה גם בגלל שהוא היה מאוד זכוח בתקופה של היבריס, קרתה לו איזושהי תקלה, כלומר הוא פישל באחד הניתוחים, ומאז איבד את יכולתו לעבוד בחדרי ניתוח. בהתחלה הוא ניסה להתמודד עם זה עם משככי כאבים, מה שלא כל כך הצליח לו. מה שהוא נשאר זה רק להיות מכור למשככי כאבים. הוא הגיע להיות מין רופא של אחוזות כאלה, שהאחוזה הזאת היא אחת מהן, הוא רופא אחוזה, גר באחוזה ומטפל בדיירים העשירים מאוד של האחוזה הזאת. טיפולים שגרתיים, בעיקר הוא כוכב של מסיבות בוטוקס. במהלך הסדרה הוא משתגע, הוא עובר תהליך נפשי די סוער. זה בעצם מין מסלול כזה של למצוא את הגאולה דרך זה שאתה חוזר לפשע הקדמון.